מכבי לא שיחקה מחזור קודם מול אשקלון, המשחק הזה נדחה. אנדרסון, אבל קלנסי מצליח לחטוף אותו. נס עם זה עד הסוף, אל פישר, יוצא לו דנק על הפנים. בינתיים הכדור הזה הולך פנימה, לדיו פישר, שעכשיו מקיף בדנק על הפנים של קלנסי. לא מצליח להשיג עכשיו את שתי הנקודות. מכבי עם שניים מול אחד, לימונד יגמור את זה בקלות. טנקר מגיע, עושה את התנועה, גם הנקודות שלו. שתי נקודות, אין פאול. ניני נכנס עם זה עד הסוף, משיג נקודות, גם עבירה של שון ג'יימס. אנדרסון מראה לו כמה הוא אוהב אותו. קצר מאוד. אבל זה מה שקורה למי שזורק בלי ביטחון, מי שמאסס כשהוא זורק. איזה זמן מבקש דן שמיר, הוא חושב שהמומנטום שלו יברח. איכשהו, עניין של פיזיקה. מצד שני, לא נראה לי סביר שארז קץ ימסור כדורים כאלה. ברכינס עם השתיים. אורי יצחק יצריק כמו זה בשתי נקודות. מגיע טאקר מאחור. עוד מעט שון ג'יימס יחזור אצל דן שמיר. ברקינס. נתנה שם ללאפמה. היה צפוי לאור מי שהייתה צריכה להיות היריבה פה היום, שהחיבור היחיד בינה לבין בני השרון זה שיש לבן במדים שלה. אבל בני השרון לא תלויה לנצל את זה.